שמעון בכלל יש לו מעלה כדורגל. איזה שמעון? שמעון... כן? חבר'ה, נו, מיטלמן, אתה נמצא פה היום. דימה. חלק מהשבת. יאללה, אוטובוסים, יאללה. חבר'ה, תנועה. טוב, תעשה שנייה. זה באמצע לעשות, תעשות אותנו. מה, וידאו? זה וידאו? איילה, מה את אומרת על האווזים של אוקראינה? הילולית! איזה צחוק, זה משהו. לא, זה משהו הדבר הזה. אין דברים כאלה. איזה חמודה המצלמה הזאת, גולדי? ממש. לייזי, מה יש לך להגיד עד כה על הטיול? הוא נהדר, הוא מדהים, המקום הוא חלקת אלוקים קטנה, משהו מדהים, גן עדן של שוטים. התכוונתי אליך. לפני שנייה אמרת שרבנו אז עשה לי טוב דווקא. שלום בך ניצוצות. בוקר טוב! מה שלומך? כן. טוב, נכון? אני יודע, גם אני ישנתי מעולה. הייתה לה הריסה מתנדנדת. משהו חבל על מה, בחדר? כן? היה טוב, נכון? איזה אוויר טוב יש פה? איילה הכוכבת של הטיול, אין ספק. כוכבת הטיול. לא, זה לא אמיתי הדבר הזה. זה משהו. תביא אותו, הוא נראה לי רוצה תיקון לשבת. יאללה. חביבי, אתה רוצה לעלות על השולחן? מה אתה אומר? רוצה לעלות על שולחן השבת שלנו? בוא, חמוד. מה זה? כן, סגרתי, שמעתי לך. מה? אמרתי, אנחנו לא פה, לא, אני מספיק. מה זה? שמעתי כולם נוסעים. זה נעול. שלום. למה אתם בחורף מה קורה איתם? בחורף? לא, תפו פה? מה יקרה? אז באמת ננצל את הדקות הספורות שנותרו עד לעלייה לאוטובוס כדי באמת לספר לכם, משפחת מיטלמן כנראה, כן, היקרה שאמורה לראות את זה אחרי זה בארץ, את הצילום הזה, שבאמת אנחנו נמצאים ממש במקום מדהים. כאן אנחנו ישנים, כאן הבחורים ישנים, כן, כאן אמא ואבא ישנים והאיילה הקטנה. גולדי, אני מספר למשפחת מיטלמן שאחרי זה תראה את זה בארץ. כן, אז כאן אמא ואבא ישנים. כן, אתה איך קוראים לך? הבא שלנו שהוא ג'אוגרפיק, בוא. סבב את התחקיר שלך לברווזים ואת הנמלה. בוא, נו. כאן אמא ואבא והאיילה ישנים, כמו שאמרתי. ויש לנו פה אגם מדהים עם פרווזים, אווזים, סלב, דגים, כל מה שצריך. כן, הנה אבא לייזר אומר למקומות איקון, אז אני סוגר את המצלמה. אז להתראות יעלי, תמרי, טובי, מירי, יוסי שוקי ואחרונה חביבה אסתי לב, והנה
היי לולית, פעם אחרונה צילום לעכשיו, שלום, שיהיה לנו יום טוב. איילה, מה את אומרת? את מתרגשת לפני הנסיעה לבעל שם טוב? לולית. טוב, הנה אני מסתכל. איפה סוגרים? יש שם כזה. כזה כאן?